תראה איזה גנובים, אחי, בוא עם סירה. אם הפלאפון שלך נופל למים, איזה באס זה עכשיו? מה זה שאתה? מה אחי, יש פה איזה 20 סנטים, איזה 20? עזוב, תראה את האוטו שם, אחי, טבע. יש פה תראה את איזה הפחיות 30-40 זבל. סנטים מים. זה עוד כלום. כן, תראה את הבייסמנט. כל המחסן הלך. הכל נרטב, כל הסחורה. יאו, רדי. המחסן זה כיוון שונה. תראה את הבייסמנט. אין בייסמנט. יאו, רדי. אחי, נראה לי יש פה קריש. בוא נסתכל, אחי. יש פה קרוקודיל.